אחת. שתיים. שלוש. מה את עושה עם זה? יש משהו שאת רוצה לספר לי? היא עוברת את הגבול ואנחנו צריכים לתפוס את זה בזמן. עכשיו את תישארי כאן עד שש בבוקר, כדי שאנשים יוכלו להתרשם מאיך שאת נראית. תגידי, ילדה, לאן את צריכה? אני רוצה לדעת איפה עובר הגבול שלך. תודה, אבא. תודה שאתה מעניש אותי כדי לחנך אותי. קרה לך פעם שהרגשת שמשהו כל כך כואב לך בפנים, שאם אתה עושה משהו עולה מתפוצץ לך בתוך החזה? פוחדת לעשות משהו אחד לא כמו שהוא רוצה. את יודעת טוב מאוד שלא כל דבר אני עושה כמו שהוא רוצה. אני מבין שמשהו קשה עובר עלייך, אז אני נשאר פה לקפוא ביחד איתך. להיות כמוני, זה מה שאת רוצה.